פעם שקופים. זאת שקופה אמיתית. צוות מרפאות החוץ שנמצא כאן מוזמן לעמוד ליד מרים. אני מוכרח להגיד, נתנו לי כאן כמה מילים שנכתבו. מרים, את רוצה להקריא במקומי? לא, כן, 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 כן. מרים. מרים חובב באמת, לקח לנו הרבה זמן לקבל תקן כזה למרפאות, ובאמת זו הצלחה גדולה וסייעתא דשמיא, עושה את העבודה שלה בשקט, ביסודיות, ואני הרבה יותר רגוע עם מרפאות החוץ לקראת האקרדיטציה בזכות מרים. אז כל הכבוד. איפה מרים? נו? ראיה.